טוב, הסטודיו למשחק של יורם לוינשטיין נמצא בשכונת התקווה בתל אביב. כחלק מהפעילות שלו חונכים אנשי הסטודיו את ילדי השכונה ומעלים יחד איתם מצגות. הצלם מוני זחאלקה והמקליט יעקב כץ ביקרו בחזרות. כולכם ישובים ומחכים בציפייה לפתיחה. מחכים שמשהו ירגש, יחדש, יפתיע אתכם. כמו סוג של התמכרות קטנה. הפרויקט הזה הוא מיועד לשחקני בית הספר שהם המדריכים ולתושבים השכונים של השכונה. מאחר ואנחנו ממוקמים בלב השכונה, אנחנו עובדים אך ורק עם תושבי השכונה. אז לפני שנתחיל, וכמו בכל הצגה, ההודעה, נא לחבות פלאפונים. כן, כן, לחבות, לחבות. נצפה חלקה. אנחנו מדריכים את קבוצת נוער הייצוגית. במסגרת הפעילות הקהילתית, הם באים פתוחים ונותנים גם לנו השראה, כמו שאנחנו באים להעביר להם את את התכנים. שחקנים שהם סופגים את הסיפורים האלה, שומעים את הסיפורים, כי הם מקבלים מהם אפשרות אחר כך שהם יצטרכו לשחק כאלה דמויות. סלפי! תמיד הרגשתי שונה, אחר, לא שייך. תמיד ידעתי שאני לא כמו כולם. תהיה עדיף לכם בסטורי! מה איפה? מחר אני בן 16, וזו הפעם הראשונה שאני הולך להזמין את הילדים מהכיתה ליום הולדת שלי. שלי. ההצגות שאנחנו מעלים פה הם בעיקר מבוססים על סיפורי החיים של אותו נוער, שמספר את הסיפור, אבל בניגוד ש... ברמה הטיפולית שמספרים, בגלל שהם מרגישים שזה בעיה, הסיפור שלהם הופך להיות הכוח שלהם, והם מקבלים עליו מחיאות כפיים, והם מספרים את הסיפור האישי שלהם לכל העולם. יופי, מעולה, אמין. אנחנו פה עובדים עם חבר'ה שמקסימים והם נהדרים ומחויבים והם מגיעים בזמן והם אוהבים את מה שהם עושים. פריז, שרית ולורן, רצפה דביקה. פרויקט מדהים שבו גם הסטודנטים דניאל ואלון שהם תלמידי שנה ב' מרוויחים ממנו כל כך הרבה לדעתי, גם כבני אדם, גם כשחקנים במפגש שלהם עם הנוער, עם המבוגרים והאוכלוסיות השונות של השכונה. אל תפחד להתמודד עם המציאות. זה עולם מוכר. מציאות מדומה היא זו שמפחידה. האם ההצגות פתוחות לקהל הרחב? בוודאי. אנחנו רוצים לחשוף את העבודה, אנחנו רוצים לחשוף את שכונת התקווה, אנחנו רוצים לחשוף את הנוער המדהים הזה, וכמובן, אם יבואו תורמים, ויעזרו לנו בתוך כל הפרויקטים, 18 קבוצות, 300 איש, לקחת חלק מהפעילות שלנו. כולם יצמחו, כולל הם.